בוצי! בוצי! פיטר, ראית את בוצי? אני לא מוצאת את החתולה הזו בשום מקום. אל תדאגי, דודה מיי. אני אמצא את כדור הפרווה, אם היא לא תגיע לארוחת הערב. תודה, פיטר. מבצע חיפוש חתולה? זו משימה עבור ספיידי! ספיידרמן, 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 ספיידרמן! תעלומות ישר פותרים, עם קצת מדע וחישובים, יחד הם חוקרים כן בחוכמה ורומת, מזל שספיידי כאן איתכם! זמן להתלבש ולצאת לדרך! בוצי! בוצי! אוי, לא! בוצי, לא בטוח שם. את לא מטפסת על קירות כמוני, אז אל תזוזי. צו, קוראים צו! או-או, חוש העכביש שלי מדגדג. הסכנה קרובה. היי, בוצי, לאן נעלמת עכשיו? תחזיקי מעמד, בוצי! אני בא! תפסתי! אני לא דבר. טוב, כדאי שנחזור לפני שדודה מיי תשים לב ששנינו נעלמנו. היי, פיטר, אני עדיין לא מוצאת את בוצי. ובדיוק בזמן לארוחת ערב. והיא כמעט מוכנה? אם תמשיכי לסבך אותנו במצבים דביקים, דודה מיי תגלה שאני ספיידי. אבל תודה שאת עוזרת לי לשמור על ערנות.